smoking, drinking, I'm not thinking. שלום לכולם, כאן ניקו, כאן סתיו, והיום אני אשחק משחק שאף אחד לא שיחק כבר משהו כמו שנה, קוראים לזה GTA 4. אוקיי, אני יודע שיש כבר GTA 5 והכל, ואף אחד כבר לא משחק GTA 4, תכלס גם אני. חשבתי אולי אני אשים עליהם מודים ואעשה על זה סרטון, אז זה בדיוק מה שעשיתי. קיצור, תהנו, בואו נתחיל. לך לי בעיר. יש לי פה מלא מודים, אז אל תתפלו אם יהיה לגים. כמו זה. אין לי ראש. אין לי ראש. טוב, הולך ברחוב, פתאום בום! בוגטי ויירון! יש לי בוגטי. אוקיי, וואו, זה קצת מהיר מדי. זה מהיר מדי. אוי, וי. אוי ואבוי. אוקיי. מה? רגע הייתי בתוך המים. איך זה קרה לעזאזל? אני אברח עכשיו. רגע אחד, למה אני הולך ברגל כשיש לי את הסופר מכונית בלתי נראית? סופר מכונית בלתי נראית, אפשר לעשות הכל. אתה יכול לעוף, אתה יכול אתה יכול לדרוס אנשים. רגע, אוקיי, אתה יכול לדרוס אנשים בלי מהירות. היי, אח שלי, מה קורה? היי, הוא לכאן. טוב, בוא נלך. מצאתי מישהו. טוב, שלום אחי, אתה נהנה מהמכונית שלך פה? אולי אני אכנס אליה ונעשה קצת כיף, אתה יודע. היי, הוא לכאן. היי, חכה, תן לי להיכנס. לא ציפיתי שככה זה יהיה. זהו, זה חבר. אני מפעיל את כוחות הסופרמן שלי. וואו, מה קורה לי? אפשר להבין מה קורה פה בבקשה? וואו, תראה את המכונית. זה מה שהגיע לך. איך זה קרה? אאו, איך זה קרה לעזאזל? אוי ויי. רגע. סופר מכונית בלתי נראית. שיט, אני לא יכול לצאת. די, תנו לי לצאת. אוקיי. רגע. שלום. רוצה לצאת לנסיעה קטנה? מה אתה אומר? תראה את הראש שלי. תראה. אחי, תן לי להיכנס רק. היי, תן לי להיכנס. לא. די. אל תיתן לי להפעיל את כוחות הסופרמן שלי, אוקיי? אתה לא רוצה שזה יקרה, תסמוך עליי. עושה לך מהירות. זהו, זה חבר. וואו, מה קורה לי? אני משתגע. וואו. סופרמן. טה-דה-דה-דם. פעילות על טבעית. וואו, שיט. זה מצב בשביל הסופר מכונית בלתי נראית. וואו, אולי לא. מה קרה פה רגע? פשוט שיגר אותי באדמה. מגניב. סופר מכונית בלתי נראית. שיט.
היי. היי, חכה. עכשיו בוא ניסע עם הכוח סופרמן שלי. רום. זה הסיוט הכי גרוע שלי. וואו. אוי ויי. תראו את המונית הזאת. לך עם הסופר מכונית בלתי נראית שלי. מה קרה פה לעזאזל? לא שאני יודע. וואו, מתי עשית לצאת? מסכן הבן אדם, באמת. בואו נמצא מכוניות להרוס להם את היום ואת החיים. כמו שאתם רואים, סופר מכונית בלתי נראית יכולה למצוא ממש מהר. יש לי פה רדיו, באמת מוזר. היי, מטוס! אמא, תראי, יש פה מטוס! מטוס! אני יותר מהיר. אולי אתה, אבל אני יכול להיות יותר מהיר. בוא לכאן. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה קורה? היי, חכה. רגע, תן לי לנחות עליך. אם לא אכפת לך. וואו. רגע. אוקיי, 3, 2, 1. שיט! מה לעזאזל? וואו. זהו, זה מכונית בלתי נראית. חזרתי. ביי. אאוצ'י. לא ראיתם כלום. היי, חכה. לא ראית כלום. בוא לכאן. זה משימה בשביל סופר מכונית בלתי נראית. היי. היי, הצלחתי. וואו. וואו. לא למים. בום. היי, יצאת מהמכונית, בוא לכאן. אאו. זה בטח כאב. מה שזה לא היה. רגע. וואו. איפה הנהג? זאת הייתה נהגת. שברתי לפסק. הנה הנהג. אתה נראה לי כמו מתלונן. היי, אמבולנס. הכי טוב. שלום. בוא ניסע. אתם דורסים אותי. אם לא אכפת לכם. וואו. סיבוב בעיר. אמבולנס הרוס. זה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לבן אדם. או. לא! אני לא אתן לזה לקרות. אולי כן. לא. וואו.
מה קורה פה? אני מתחת למים. אוי, שיט. שיט! או-או. וואו, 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 וואו. היום נלך להתחיל עם בחורות. כי אני חתיך כזה עם חליפה לבנה. שלום בחורות. מה קורה? או, אתן נראות ממש מפחידות. היי, היי, היי! לא אמרתי שום דבר רע! היי! רק אמרתי מה קורה, מה הקטע? מעשנת סיגריה? בת כמה את בכלל? הנוער בימינו, זה פשוט נורא. את רואה את האקדח הזה? תגידי, מתי בפעם האחרונה ירו לך בראש עם אקדח? מתי? שיט, לא. וואו, מה קורה פה? אני בלי ראש. בואי לכאן. היי, היי, את. בראש, בראש. יש. מה לעזאזל? ייי. אני והראש הבלתי נראה שלי. לא ראיתי כלום. לברוח. צריך מכונית. צריך מכונית. מכונית. כשאין לכם מכונית, מה תעשו? יצטרכו לעשות את הסופר מכונית בלתי נראית. טם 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 טם. היי אמבולנס. אוקיי. נראה לי שאני הולך להתאבד. אני אדבר בשם ניגו כמובן. אוקיי. וואו! כפתור לא פאקינג נכון! יש לי פה סירה. בוא ניסע עם הסירה שלי. היי, אתה! לא משנה, לא אתה. האם אני צריך לדרוס בן אדם עם סירה? ביי. מה לעשות? אאו. לא קרה פה כלום. מה אמרת? ראית פה? לא, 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 לא. אתה ממש לא הולך לדווח למשטרה. וואו. מאיפה אתם הגעתם? טומטמים. היי! פה לכאן. תרגיל אני בלי ראש. בוא, אופ, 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 אופ. יופי. שלם. זהו זה. זה הסוף של כל מכונית. יום רגיל בעבודה, מסתירים ראיות. לא, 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 לא. אוקיי. עכשיו אני מקווה שאני אלחץ לכפתור הנכון. כן. לגמרי. נלך לנסיעה בעיר. נסיעה בעיר. או, שיט. נסיעה בעיר. נסיעה בעיר. נסיעה בעיר. לא, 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 לא. לא, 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 וואו. לא קרה פה כלום. נסיעה בעיר. כן, מה שניקו אומר. וואו, וואו. whatever. וואו. וואו. Uh-oh. I can fly. I believe I can fly. I believe I can touch the
spread my wings and fly. או-או. תוש את הסירה. אני יודע. הכל התחיל ביום רגיל. ניקו נהג בסירה שהוא הרגע מצא איפשהו, כן. ופתאום ניקו הרגיש שהוא קצת מעל האדמה, שמשהו מוזר קורה פה. וזה היה עוד כלום לעומת מה שקרה אחר כך. ניקו התחיל להשתגע, הוא לא הבין מה קורה שם. ואז הוא התחיל לעשות סלטות עם הסירה. וואו, התחילו להיות... או! אז הוא החליט לנהוג בסירה שלו באגם. באגם הזה, כן. אוי שיט, איך אני אתהפך עכשיו, חשב ניקו. ואז הוא הבין שתמיד אפשר לזמן עוד סירה. וואו, לגים. אוקיי, אני אנטוש את הסירה הזאת. וואו, לגים. הצעה, חבר'ה, בחיים אל תשקרו סירה באמצע אגם. זה לא ייגמר טוב ל-GTA 4 שלכם. אז זה קורה פה. אתה יכול להגיד לי, נכון? אתה יכול להגיד לי מה לעזאזל קורה פה. עכשיו תסביר. מה קורה פה? למה יש לי לגים? הוא יראה בראש. לא אכפת לו שאני מכוון עליו רובה. פספסתי. יריות בלגים. לא אכפת לו שאני יורה פה. אוקיי, עכשיו אכפת לו. וואו. נוב. לא. בוא נלך מכות. מי בא? פספסתי. טומטום. אוקיי, אז זה הכל להיום, חבר'ה. נראה לי שהיה לכם מספיק. אני לא עומד לשחק במשחק הזה לעולם. כן, ויאללה ביי. Yeah, cause I got it like that. Flow so smooth like I got it on tap. Yeah, and I'ma say it be a good night while I'm on my Yingling, while I'm drinking Bud Light. Can you get it when you miss me? Like I'm with whiskey, drinking Jim Beam. Yeah, baby, do you do it that way? Do you do that? Do you take a ray? Yeah, you know that I'm a beast when I kill it on the beach. Like it's sex on the beach, like it's Malibu. Take it to the California way, cause we do it, yeah, baby, we can Californicate like we on that. Iced up, yeah, on the floor, get it mic'd up. I put it down like this 24/7. Let me have the fucking get it, Seagram 7 night. Blame it on the alcohol, blame it on the vodka, blame it on the Henny, blame it on the catch me dizzy. Alcohol, blame it on the alcohol.